אנחנו רוצים לדבר היום על הקונפליקט הזה שיש בינינו לבין ישמעאל. זה הפרשיות שאנחנו עכשיו עסוקים בהן. הפרשיות של ישמעאל ושל יצחק. זה שני כדאי לשים לב שיש דבר שחוזר על עצמו. באר לחי רועי. באר לחי רועי חוזרת על עצמה שלוש פעמים. הפעם הראשונה אנחנו פוגשים את זה, כשהגר בורחת מפני שרה. ותאמר שרה אל אברהם, הננה הצרני אשר מלדת, בונה אל שפחתי, אולי יבנה ממנה. ויבוא אל הגר, ותער ותרא כי הרתה, ותקל גבירתה בעיניה. הגר התעברה, באותו רגע שהיא התעברה, היא אמרה, אני צדיקה, ושרה עקרה, כנראה שהיא לא. ותקל גבירתה בעיניה. ותאמר שרה אל אברהם, חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך, ותרא כי הרת, ויקל בעיניה. אני רואה שנתתי לך את הגר, ושפחה תירש גבירתה, היא מזלזלת. ויאמר אברהם אל שרה, הנה שפחתך בידך, עשי לה הטוב בעינייך. ותענה שרה ותברח מפניה. הגר ברכה. וימצאה מלאך השם על עין המים במדבר. ויאמר למלאך השם, שוב אל גבירתך ויתעני תחת ידיה. ויאמר למלאך השם, מנחרה ויולדת בן, וקראת שמו ישמעאל. כי שמע השם אל עונייך. והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. ואז הגר, היא קוראה למקום הזה, באר לחי רועי. ותקרא שם השם הדובר אליה אתה כל רועי. כי אמרה, הגם הלום ראיתי אחרי רועי. על כן קרא לה באר, באר לחי רועי. אז זה הפעם הראשונה שבו אנחנו פוגשים את המקום הזה שנקרא באר לחי רועי. זה הגר קורא לבאר הזה בשם באר לחי רועי. איפה? כשהמלאך מתגלה אליה ומבשר לה על הולדת ישמעאל. הפעם השנייה שאנחנו פוגשים את זה, זה הפרשה הקודמת. ויצחק בא מבו באר לחי רועי. אליעזר עבד אברהם הולך לחרן להביא כלה ליצחק. ויצחק, כשאליעזר חוזר, כתוב ש... ויצחק בא מבו באר לחי רועי. הוא מגיע מהבאר הזאת, הוא מגיע משם. והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה. אומר המדרש, וגם רש"י מביא את זה, מה זה לסוח בשדה? אין שיחה אלא תפילה, שנאמר תפילה לעני כי יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. שיחה זה תפילה. או עוד פסוק, ערב, הבוקר והצהריים, השיחה. שיחה זה תפילה. יצחק אבינו מתקן תפילת מנחה, מתי כשהוא בא, מבו באר לחי רועי. זה הפעם השנייה שפוגשים את הבאר הזאת. עכשיו, הוא לא גר שם, והוא יושב בארץ הנגב. הוא לא ליד הבאר. אבל הוא הלך לשם, וכשהוא חוזר משם, הוא מתקן תפילת המנחה. זו הפעם השנייה שפוגשים את באר לחי רועי. הפעם השלישית, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוקים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי. אחרי מות אברהם אבינו, יצחק עובר דירה. לאן הוא עובר דירה? מהנגב, לבאר לחי רועי. מה היה במקום הזה? שלוש פעמים זה מוזכר המקום הזה. הגר, היא קוראה למקום הזה באר לחי רועי, שם כשמתגלה אליה המלאך ומבשר לה על הולדת ישמעאל. יצחק מתקן תפילת מנחה כשהוא חוזר מהמקום הזה. זה עוד בחיי אברהם. והפעם השלישית, זה אחרי שאברהם נפטר, יצחק אבינו הולך לבאר לחי רועי, עובר דירה לשם. מה יש במקום הזה? מה זה הדבר הזה? צריך לשים לב. מה
מה זה הביטוי הזה, באר לחי רועי? מה זה באר לחי רועי? היא קוראה למקום הזה באר לחי רועי. מה זה המילים האלה? אז התרגום מונקלוס, הוא מבאר את המילים. בעירה דהתגלה עלוי חי וקיים. באר שהתגלה עליה לחי, כאל חי. כאל חי וקיים. באר שכאל חי וקיים, רועי התגלה עליה. מה זה רועי? אומר התרגום מונקלוס, תרגום נתן בן עוזיאל, סליחה, דחמי ולא מתחמי. מה זה חמי ולא מתחמי? אומר התרגום נתן בן עוזיאל, הפירוש של התרגום של המילים האלה זה, נראה, יש לי חל את הכל, נראה, אבל לא רואה, הוא רואה, אבל לא נראה. הוא רואה אותנו, אבל אנחנו לא רואים אותו. והמילים שהיא אומרת זה, ותקרא שם השם הדובר אליה, אתה כל רואי, כי אמרה, גם הלום ראיתי אחרי רואי. ברש"י מביא שם, היא אומרת, אני הייתי רגילה בבית של אברהם אבינו, שרואים מלאכים. אני מתפלא שגם במדבר רואים מלאכים. שון תימה היא אמרה את זה. כי אמרה, גם הלום ראיתי אחרי רואי, אצל אברהם אבינו, שם הייתי רואה מלאכים, היו באים לאברהם אבינו. אבל זה אברהם, אבל גם במדבר. זאת אומרת, הבית של אברהם אבינו, זה מקום מצומצם, היא מאוד התפלאה שההשפעה של אברהם אבינו יוצאת גם החוצה. יש גם מלאכים, יש גם השגחה פרטית גם מחוץ לבית של אברהם אבינו. אבל איך היא אומרת? אלוקים רואה, הוא רואה אותנו, אנחנו לא רואים אותו. מה כתוב כאן? יש כאן איזה משהו. הוא רואה, אבל אינו נראה. עכשיו, זה מאוד בולט, מכיוון שיש מקום אחר ששם כתוב לא ככה. איפה זה? בעקידה. ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור. מי זה נעריו? אז רש"י מביא. זה ישמעאל ואליעזר. הוא אומר, אתם החמור, אתם לא הולכים איתנו. ואני והנער, זה אברהם ויצחק, נלחת כה ונשתחווה ונשובה עליכם. והלכו שניהם יחדיו. ואז אברהם לוקח את המאכלת, יש לו יצחק בנו, ויקרא אליו מלאך השם מן השמיים, והוא אומר, אל תשלח אתך אל הנער, ואל תעס לו מאומה. אחר כך הוא רואה איל, אחר נחז בסבך. ויקרא אברהם שם המקום ההוא, השם יראה. איך אברהם אבינו קורא להר המוריה? השם יראה. אשר יאמר היום, בהר השם יראה. יראה ויראה. השם רואה, אבל השם גם נראה. כשהגר, איפה שהמלאך מתגלה אליה, היא אומרת, הוא רואה הכל, אנחנו לא רואים אותו. אבל כשאברהם אבינו, כן, עם יצחק, איפה שמשאירים את ישמעאל בצד, שבו לכם פה עם החמור, ישמעאל לא הולך לשם. איפה שהגר וישמעאל זה רואה, אבל לא נראה. אומר אברהם אבינו, אתה חביבי נשאר פה, אתה לא הולך איתנו. יצחק הולך. אצל יצחק הבחינה בהר השם, אשר יאמר היום, בהר השם יראה, הוא רואה, השם יראה, אשר יאמר היום, בהר השם יראה, יראה ויראה. והגמרא לומדת מזה הלכות מהדבר הזה. רבי יוחנן בן דהוואי, משום רבי יהודה, יראה ויראה, כדרך שבא לראות, כך בא לראות. לראות ולהיראות. אצלנו, בורא עולם רואה אותנו, אבל אנחנו גם רואים אותו. אצל הגר וישמעאל זה לא ככה. אנחנו עוד לא מסבירים כלום, רק שמים לב, תראו את ההבדלים. ציינו, כן? איך אומרים, אנחנו לא לבית הראש. מצאנו שלוש מקומות שאנחנו מוצאים שם את באר לחי רועי, וזה מעורר לנו תמיהה. מה יש עם הבאר הזאת, ריבונו של עולם? שם הבשורה על ישמעאל מופיעה. המלאך מבשר את הגר, יוולד ישמעאל. יצחק אבינו מתקן תפילת מנחה כשהוא מגיע מבאר לחי רועי. והפעם השלישית זה אחרי מות אברהם, יצחק אבינו הולך לגור בבאר לחי רועי.
זה הדבר הראשון. הדבר השני, באר לחי רואי. מה זה הדבר הזה? זה באר שכל חי רואה שמה. הוא רואה, אבל לא נראה. ואילו אצל יצחק אבינו עצמו, בהר המוריה, השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. יראה ויראה, רואה ונראה. מה ההבדל בין רואה ואינו נראה לבין רואה ונראה? אני אומר עוד בלי להסביר, אני רק פותחים לאט לאט, פותחים לאט לאט. רואה ואינו נראה, זה אומר שאין איזה, אין יחס, אין יחס, אין עדדיות, אין יחסיות. הוא רואה, אנחנו לא רואים אותו. יראה ויראה, זה לשני הצדדים. הוא איתנו, אנחנו איתו. יש פה עדדיות. כדרך, כשם שבא לראות, כך בא לראות. אתה בא לראות את השם, ואתה בא להיראות לפני השם. יש הדדיות, יש פה יחס. וזה צריך לדעת. יש שתי הבחנות ברורות, כן? בוא נגיד, הבחנה אחת. הבחנה אחת ברורה בין ישמעאל לבין יצחק, וזה הבסיס שעליו ישמעאל יושב, והבסיס שעליו אנחנו צאצאיו של יצחק, אנחנו עומדים על עיקרון אחר לגמרי לגמרי. יש ברית שנחרטה עם אברהם אבינו, שבברית הזאת שייך גם ישמעאל, ברית מילה. אברהם אבינו הצטווה על המילה, והוא מל גם את ישמעאל, ישמעאל בן 13. ברית מילה זה הברית של האמונה. באמונה, בגילוי האמונה, כן, אברהם אבינו, והייתה אשל בבאר שבע, ויקרא שם בשם השם כל עולם. זה כתוב בכמה מקומות שאברהם קורא בשם השם. אומר רש"י, על ידי אותו אשל נקרא שמו של הקדוש ברוך הוא אלוקה לכל העולם. הוא הכיר את לעולם את שם אלוקים על ידי האשל הזה. מה זה איך? אשל, אכילה, שתייה ולינה. בטח נעשת אורחים. לאחר שאוכלים ושותים, אז רצו אנשים לברך את אברהם, אמרו לו, תודה רבה לך, תהיה מבורך, וגם צא המדבר, אתה פותח לנו כזה דבר, מסעדה. אמר להם, ברכו למי שאכלתם משלו. סבורים אתם שמשלי אכלתם? משל מי שאמר והיה העולם אכלתם. לא צריכים לשלם לי, תודה רבה להשם. הוא גילה את הקדוש ברוך הוא. אברהם אבינו הולך בכל העולם וצועק, יש אלוקים, יש אלוקים, זה ברית. זה ברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו, ואברהם אבינו עושה את זה. ברית האמונה. וזה גם ישמעאל שייכים. ואנחנו רואים. כל מקום שהישמעאלים נמצאים, הם מפרסמים שם השם. הם מזכירים שם השם כל מקום. כל מקום שהערבים מגיעים, בונים את המסגדים, צריכים גדולים וצועקים שם ברמקולים, שאי אפשר לישון. השם הוא האלוקים, הם צועקים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. הם עומדים בזה. הם עומדים בזה. אבן עזרא אומר על באר לחי רואי, הוא אומר, ככה זה היה בזמנו, לפני כמעט 1,000 שנה. בכל שנה היו חוגגים הישמעאלים אל הבאר הזאת, גם היום יקרא באר זמום. כך הוא אומר, אבן עזרא אומר, אני יודע את המקום הזה, הישמעאלים, לפני 1,000 שנה, היו כל שנה מגיעים לשם, עושים חגיגות שם, היה להם חג. כל שנה היו מגיעים, קוראים לזה באר זמום. היום לא נראה לי שיש לערבים את המסורת הזאת, אבל לפני 1,000 שנה עוד היה להם כזה מסורת. השם היא אומרת, כל רואי, השם רואה. הישמעאלים צועקים, יש בורא לעולם, והוא רואה הכל. הוא רואה הכל. אבל חוץ מזה שהוא רואה אותם, אין להם שום יחס אליו. אין להם שום גילויים שהם רואים חוץ מזה. זה לא כמו אצלנו שיש אלוקים, אבל אלוקים גם הוא רוצה משהו, הוא נותן תורה, ויש מצוות, ויש לימוד תורה, ויש עבודת השם. זה אין להם את ההדדיות, אין להם. אברהם אבינו, בגיל 52, כשהוא היה בגיל 52, מתחילים 2,000 שנות תורה. כן, 6,000 שנה העולם הזה יהיה קיים, עד ימות המשיח. 2,000 תורה. אברהם אבינו נולד בשנת 1948 לבריאת העולם, בגיל 52 מתחילים 2,000 תורה. לישמעאל אין שום חלק בדבר הזה של אברהם אבינו בחלק של התורה שלו, בברית התורה שלו, אין. אין את הדבר הזה. מה כן יש לו? את הדבר שהתחיל אברהם אבינו, עוד בחרן, כשהוא היה עוד בחרן, שהוא אומר, יש אלוקים.
והערבים, כל הזמן, בני ישמעאל, הם צועקים, צועקים את זה חזק. צועקים את זה חזק. הרמב״ם, הרמב״ם בתשובה, הוא כותב את זה לאחד שקראו לו רבי עובדיה הגר, שהתווכח עם הרב שלו, והוא אמר לו שהישמעאלים לא עובדים עבודה זרה. והרב שלו התווכח איתו, הרב של עובדיה הגר, אז התווכח איתו. אז הוא כתב מכתב לרמב״ם, מכתב ארוך, והרמב״ם עונה לו מאוד בארוכה. יש לכם משפט מתוך זה, מופיע בשו"ת הרמב״ם. אלו הישמעאלים, אומר הרמב״ם, אינם עובדי עבודה זרה כלל. הם לא עובדי עבודה זרה. לא עובדי עבודה זרה. וכבר נחרטה מפיהם ומליבם ומייחדים לכל להתעלה ייחוד כראוי, ייחוד שאין בו דופי. אומר הרמב״ם, הישמעאלים, הרמב״ם מכיר אותם. מאז שהוא נולד, הוא היה בספרד, היה שם מוסלמים. ברח משם. הצרות שם. אחר כך הוא עבר לצפון אפריקה, ואחרי זה הגיע עד מצרים. הוא, כל החיים שלו היה איתם. כן, בתקופתו של הרמב״ם בספרד היו הערבים, המוסלמים. הם שלטו שם. הוא חי כל החיים איתם. הוא אומר, הם עשו מהפכה. הישמעאלים הקדמונים, הם, לא יודע מה הם היו, אבל הם קיבלו על עצמם את דת הייחוד. הם מאמינים באלוקים. אין להם עבודה זרה. הרמב״ם כותב, באמונה שלהם אין דופי. חוץ מהדבר הזה שמאמינים, ומוכנים גם למות על זה, שיש אלוקים. יש אלוקים. ומה זה אומר? לא אומר כלום. זה לא אומר כלום מבחינתם. אלוקים משגיח. זה מה שאברהם אבינו צעק בעולם, הצעקה הראשונה שלו. אחר כך זה התפתח, שם ישמעאל כבר לא שייך. בצעקה הבסיסית, יש אלוקים, הוא משגיח. כן, יש את הגויים, עובדי עבודה זרה, רם על כל גויים השם, אמרנו, על השמיים כבודו. פה זה לא קשור, לא קשור. הישמעאלים, יש להם את אמונת הייחוד, לא, אלוקים פה. אבל זה לא גורם לישמעאלים לעשות משהו בגלל זה. חוץ מזה שהם אומרים, אלוקים בכל דבר. הוא יאהב מישהו, הוא יגיד לו, כולו מן אללה, כל מי אלוקים. הוא ישנא מישהו, הוא גם כולו מן אללה. הוא ייתן למישהו משהו, הכל מאלוקים, לא לי, תגיד תודה. הוא יהרוג מישהו, הוא אומר, אני ככה זה צריך להיות. הכל זה אלוקים, הכל זה אלוקים. אין שום אחריות על המעשים שלהם. אבל שם אלוקים, כל הזמן, והם מאמינים בזה עד הסוף. עד כדי כמעט בלי בחירה. אין להם פה בחירה, מה שהם לא עושים. הם הכל עושים בשם אלוקים, ובלי שום אחריות על עצמם. כל דבר זה אלוקים, זה אלוקים. והרמב״ם כותב, כותב לנו הרמב״ם. הרמב״ם היה דוקטורט בנושא הזה של הישמעאלים. הוא אומר, אין בהם עובדי עבודה זרה כלל, כבר נחרטה מפיהם, זה נפסק, אין יותר. והם מייחדים לכל התעלה ייחוד כראוי, ייחוד שאין בו דופי. אמונה חזקה מאוד, והם בכל מקום צועקים את זה. האבא הגדול, אברהם, התחיל עם זה. הם ממשיכים עם זה, וזה לא משנה איפה, צועקים. לא משנה איפה הם יהיו, שמים את הסמרטוט על הרצפה, משתרבים. יש אלוקים. אבל זה חוץ מהצעקה שיש אלוקים, כל רואי. אבל אין את הלראות, יש רק להיראות. הוא רואה אותנו, אבל אין שום יחס, אין שום... אז מה זה אומר לי? אני מולו, כלום. הכל הוא. עד כדי שלילה כמעט, אין להם כמו בחירה חופשית. הוא עושה מה שהוא רוצה. מה שהוא רוצה. וכל מה שקורה בסוף, הוא אומר, הכל זה אלוקים. אמונת הייחוד, האמונה חזקה מאוד, שורשית מאוד. זה אברהם אבינו. אברהם אבינו הטביע את זה בבית שלו. וישמעאל, כל צאצאיו הולכים עם זה. אבל הברית של התורה, הברית של ההתפתחות, השלב השני מתוך זה, זה רק עם יצחק. ויאמר אלוקים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן. וקראת את שמו יצחק, והקימותי את בריתי איתו, איתו, לא עם ישמעאל, איתו. והקימותי את בריתי איתו לברית עולם, לזרעו אחריו, ולישמעאל שמעתיך, כי אברהם אמר לו, לו ישמעאל יחיה לפניך. לא צריך עוד, יש לי את ישמעאל. אמר לו, לא, לא, אבל שרה אשתך יולד לך בן, שרה תילד בן. והקימותי את בריתי איתו, איתו, ועם זרעו אחריו. ישמעאל, ולישמעאל שמעתיך. הנה ברכתי אותו, והפריתי אותו, והרביתי אותו במאוד מאוד, 12 נשיאים יוליד. בסוף יעקב יוליד 12 שבטים.
גם לישמעאל יש את הבחינה הזאת. 12 נשיאים יוליד. ואת בריתי, אקים את יצחק אשר תלד לך שרה. אבל הברית, קיום הברית ההמשך, זה יהיה עם יצחק, לא עם ישמעאל. והקונפליקט הזה בין שני הבנים, בתוך הבית של אברהם אבינו, בין הגבירה ובין השפחה. לצעוק שם אלוקים, מתחיל להגיד את זה, אבל הם צועקים יותר מאשר אנחנו את אלוקים בעולם. צועקים חזק. צועקים חזק. זה משובש, כן? כל מה ששייך מעבר לצעוק שם אלוקים, הכל משובש שם. אבל בצעקה הפנימית הזאת, היא העמוקה, יש אלוקים. משגיח, רואה. הוא רואה, הוא משגיח על הכל. כל דבר שקורה, השגחה פרטית. שום דבר לא סתם. הם צועקים את זה חזק. אבל כל מה שמשם והלאה, כל מה שייך לאלפיים תורה, עם כל מה שזה אומר, דרישם היהודי, יש אלוקים, אתה צריך לשמוע בקולו ולהתגבר על עצמך, ולא, וכן. זה הם לא שייכים בכלל. הם לא בעניין. ברית התורה זה רק עם יצחק. ברית האמונה זה גם עם ישמעאל. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הר המוריה זה בית המקדש. ובית המקדש, כן, השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. ושכנתי בתוכם, זה בית אחד, בתוך הבית, ביחד, זה שני צדדים, זה לא במעמד צד אחד. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם. ועל זה הגמרא אומרת, יראה כשם שבא לראות, כך בא לראות. אתה בא לראות ואתה בא לראות. זה משהו אחר לגמרי, זה לא מה ששייך להם. אז אנחנו כבר רואים פה שיש הבדל גדול. הבדל גדול. עצם נקודת האמונה חזק מאוד אצל ישמעאל. הרמב״ם נותן להם ציון לשבח. אמונה שהם בדופי. אמונה חזקה. השגחה פרטית. התוצאות של ההרסניות, זה משובש לגמרי. הם לא לוקחים אחריות על שום דבר שהם עושים. רוצים את זה אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו, והנה שלושה מלאכים ניצבים עליו. ויער, ויער עושה קטן מפתח האוהל, וישתחו ארצה. ואז הוא אומר להם, ורחצו רגליכם, אחר תעבור, תרחצו את הרגליים. למה הוא רוצה לרחוץ את הרגליים? ישבו בחוץ, לא הכנסו בוץ הביתה. תחת העץ. אז רשי אומר שהישמעאלים, נראו לו השלושה מלאכים, נדמו לו כשלושה ישמעאלים. כמו ישמעאלים נראו לו. והחזל מביאים, זה גמרא, גמרא או מדרש, שהערבים היו משתחווים לאבק רגליהם. זה עבודה זרה. אז אומר להם, תשתפו את הרגליים. מה זה להשתחוות לאבק הרגליים? מה זה להשתחוות לאבק הרגליים? איזה מין עבודה זרה מוזרה זו? מה זה להשתחוות לאבק הרגליים? אז המהר"ל מבאר שלכל ישמעאל, לכל מקום שהוא הולך, לא משנה לאן הוא הולך, אבל לכל מקום שהוא הולך, האבק רגליים, כל מקום שהוא דורך, אומר זה רצון האלוקים שזה מה שיהיה. הוא הולך לאן שהוא רוצה. אבל אחרי שהוא הולך, זה עבוד אזור שלו. ככה השם רצה. הוא עושה מה שהוא רוצה. הוא עושה מה שהוא רוצה. וכשבאים אליו, הוא אומר, הכל. זה אמונה משובשת, אמונה משובשת. אבל בבסיס אלוקים אחד, אין בדופן, אומר הרמב״ם. בנקודה הזאת, כן, זה ההבחנה. אגר, כשהמלאך מתגלה אליה, מתגלה אליה, אז היא מגלה, או, אלוקים זה לא רק הבית של אברהם, אלוקים בכל מקום. ואז היא קורא, כל רואי, כן? כל חי. היא אומרת, זה באר לחי רואי. זה באר שהמלאך מתגלה עליה. גם במדבריות יש אלוקים, בכל מקום יש אלוקים. בבשורה על ישמעאל, היא מגלה שאלוקים נמצא בכל מקום. אמרנו שאחרי מות אברהם אבינו, יצחק הולך לגור במקום הזה. שאלנו, מה הוא מחפש שם? מה הוא מחפש שם? אומר הרמב״ם, הרמב״ם כשמספר את הסדר, כן, בהלכות עבודה זרה, הוא מתחיל את הסדר של הבריאה, מה היה, איך היה, איך העולם מתקלקל, ואיך העולם אברהם מתקן. אקרא לכם בקיצור את הרמב״ם הזה. והתחיל
אברהם אבינו, לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, ולהודיעם שיש אלוקי אחד לכל העולם, וכולי, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, וחיבר בו ספרים. הרמב״ם כתב, אברהם אבינו כתב ספרים, נראה לי הגמרא אומרת שהוא כתב 400 פרקים בהלכות עבודה זרה. אברהם אבינו השקיע מאוד בנושא הזה של גילוי אלוקים בעולם. והודיעו ליצחק, בנו, מביא הרמב״ם, וישב יצחק. איפה כתוב וישב יצחק? זה הפסוק שלנו. וישב יצחק עם באר לחי רועי, אחרי מות אברהם, מה הוא עושה שם ולחי רועי? אומר הרמב״ם, מלמד ומזהיר, יצחק ממשיך את זה. ממשיך לגלות לעולם, אבל לא בצורה המשובשת של ישמעאל. יש אלוקים ותעשה מה שאתה רוצה. והכל משמיים, לא ככה. יצחק הולך לאותו מקום, לאותו מקום. הוא ממשיך את מה שאברהם אבינו התחיל, לקרוא בשם אלוקים, אבל להמשיך את זה הלאה, אבל נכון. אחר כך כתוב אצל יעקב, וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. מה יעקב יושב? מלמד ומחזיק כל הנלווים אליו. ויעקב אבינו לימד בניו כולם, ויבדי לוי, ומינהו ראש, והושיבו בישיבה, ילמד ערך השם. ממנה את הבן שלו לוי שיהיה אחריו, שהוא זה שירזיק. הרמב"ם ממשיך הלאה, ולכן בכל הזה, שבט לוי לא עובד עבודה זרה. כי שבט לוי זה הממונה לגלות את מה שאברהם, יצחק ויעקב, ומרוץ הלפיד הזה שיש אלוקים. אז שבט לוי לא עבדו עבודה זרה, לא במצרים, לא בעגל. הם תמיד, מי להשם אליי, אומר משה רבינו. וכל בני לוי מתקבצים אליו. שבט חזק מאוד. לשם הולך יצחק אבינו אחרי שאברהם נפטר, אז הוא ממשיך את עבודת אברהם. איפה? במקום שישמעאל משבש. ישמעאל לוקח את האמונה, אבל הוא עושה את החורבנות מה שהוא עושה איתה. לשם הולך אברהם, יצחק, וממשיך את האמונה בדרך שבורא עולם רוצה, את בריתי הקים את יצחק. אמרנו שעוד כשאברהם אבינו היה חי, יצחק אבינו הולך ומתקן תפילת המנחה בשעה שהוא חוזר מבו באר לחי רועי. ויצא יצחק לסוח בשדה, לסוח אין שיחה אלא לשון תפילה, תיקן תפילת מנחה. מה תפילת מנחה זה מבו באר לחי רועי? תפילת המנחה דווקא. אז זה המהר"ל מדגיש מאוד. יש לנו שלוש תפילות ביום. יש לנו שחרית, מנחה וערבית. ובעצם העיקר התפילה זה 18. 18 הוא אותו 18. שחרית, מנחה וערבית, אותו 18. אומר המהר"ל, זה לא שלוש פעמים אותה תפילה ביום. טעות. זה לא שלוש פעמים אותה תפילה. כל תפילה זה עניין מיוחד. תפילת השחר זה תפילה אחת, תפילת מנחה, תפילה אחרת. עניין אחר. זה נכון שזה אותו נוסח. אבל המעמד שלנו, אנחנו עומדים בו, עוברים את הנוסח הזה, זה מעמד אחר. אנחנו אומרים את אותם במילים, זה נכון. אבל זה ראש אחר כשמתפללים. הזוהר מביא את זה על הפסוק בתהילים. יצא אדם לפועלו ולעבודתו עדי ערב. אומר הזוהר, יצא אדם לפועלו. כשאדם יוצא לפעולה שלו, לעבוד בבוקר, דץ לא תדי שחרית. הפעולה הראשונה שאדם עושה תפילת שחרית זה בבוקר. זה יצא אדם לפועלו. ולעבודתו עדי ערב, מה זה? דץ לא תדי מנחה. זה תפילת המנחה. דעית מרבה ששם כתוב, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. אז יש יצא אדם לפועלו, ויש ולעבודתו עדי ערב. זה משהו אחר. שתי סוגי תפילות. אז קצת, כן, קצת תיכנס לתוכן של זה. מה זה אומר המילים האלה? תפילת שחרית זה תפילה שעניינה מילוי של חסר. אדם קם בבוקר, ויש לו את עבודת היום לפניו. הוא הולך לכבוש את העולם. לא משנה מה הוא עושה, אם הוא הולך ללמוד, או שהוא הולך לעבוד, מה שלא יהיה. הוא בתחילת היום, הוא צריך הרבה סייעתא דשמיא, למה? להצליח במה שהוא רוצה לעשות. הוא עוד לא עשה. הוא צריך עזרה. תפילת ערבית זה תפילת הלילה. אדם כבר גמר את כל מה שהוא עשה כל היום, השמש שוקעת בתוך הים, נהיה חושך. בחושך, מה שקורה בעצם בחושך, אמרנו את זה כמה פעמים,
בכל כשיש אור, האור מתווך את העולם אל האדם. אני לא יודע מה יש סביבי. אם יש אור, אני רואה מה יש סביבי. ברגע שמחבים את האור, אז העולם לא נעלם, הוא נעלם לי. אני כבר לא רואה אותו. הדבר הזה עצמו מפיל על האדם פחד. הוא מרגיש שכמו הקרקע נשמטת תחת רגליו. אתה יודע איפה הוא נמצא, מה קורה. מציאות הרעועה, הוא מפחד. אז הוא שוב, הוא מבקש עזרה. לכן בלילה אומרים, אמת ואמונה כל זאת. בלילה צריך הרבה אמונה. אמונה במה? שבבוקר תזרח השמש. לא נשאר, לא נתקע עם הלילה. אנחנו מחכים לשמש. באמונה כל זאת. הגלות היא נקראת לילה. הגלות, מה מחזיק אותנו בגלות? האמונה שתהיה גאולה. זה מה שמחזיק אותנו, אחרי אנחנו נשברים. אז תפילת השחר, אדם רוצה. תפילת הלילה, גם אדם רוצה. בבוקר אדם רוצה הצלחה במשך היום, להצליח מה שהוא עושה. בלילה, אדם מפחד. הוא מפחד, הוא צריך עזרה. אתם כוחות, עצומות נפש. בלילה, אתם יודעים, אנשים יש פחדים בלילות, פחדים. לא רק ילדים קטנים מפחדים בחושך. גם ילדים גדולים מפחדים בחושך. רק ההבדל הוא בדרך כלל זה, שילדים גדולים יודעים להתגבר על זה. אבל מפחדים, זה לא נעים בחושך. לא נעים. תפילת המנחה זה לא ככה. זה תפילה שהיא לפנות ערב. השמש זורחת עדיין. הכל רואים, הכל טוב. אדם גמר את העבודה שלו. מה עכשיו תפילה? מה מתפללים בתפילת מנחה? בתפילת מנחה זה בעצם אדם גמר את עבודת היום שלו. לא משנה כמה הוא הצליח, אבל יש בידו משהו, הוא עשה משהו היום. אחרי כל מה שהוא עשה כל היום, אדם נעמד בתפילת המנחה, והוא לא מבקש משהו. זה לא תפילה בפוזיציה של בקשה, כמו בבוקר או כמו בלילה. ההפך. אתה אומר לבורא עולם, תקשיב בורא עולם, אני היום עשיתי זה, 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 זה. ואז הוא מוריד את המילה, אני. זה לא אני, זה הכל אתה. כל מה שהיה לי, זה אתה. אתה נתת לי את כל היום. האדם בתפילת המנחה, הוא מחזיר לבורא עולם את כל מה שהוא קיבל למשך היום. בסדר, לא שהוא מחזיר לו, נותן לו את זה בחזרה. אלא הוא כותב, כן? אנחנו עושים בדרך כלל על ספר כותבים, להשם הארץ ומלואה, בחזקת, הכל שלו, רק זה אצלי. בוא נראה שמישהו ייקח לי את זה. זה... אז אנחנו, כן? תפילת המנחה זה תפילה שבו האדם עומד, והוא אומר לעצמו, יש לי מה שיש לי, אבל כל מה שעשיתי, זה אתה בורא עולם עשית לי, לא אני. תשימו לב שהתפילה, הגויין מציין את זה, התפילה היחידה שבמש בימות החול, שהשם שלה זה שם של קורבן, זה תפילת מנחה. אין קורבן שחר. אין קורבן שחרית, אין קורבן ערבית. אבל יש קורבן מנחה. תפילת המנחה זה קורבן. קורבן זה אדם לוקח משלו ונותן לבורא עולם. תפילת המנחה זה אדם מגיע ועומד מול בורא עולם, והוא נותן לו את כל היום. כל מה שעשיתי, לא אני עשיתי, זה אתה עשית בורא עולם. זה מה שאמור לרוץ בראש בתפילת המנחה. ועל זה, על הדבר הזה, כן? על יצחק זה כתוב. יצחק אבינו כתוב, וזכרתי את בריתי יעקב, בריתי יצחק, וברית אברהם אזכור. אזכור, אזכור נאמר על יעקב ועל אברהם, על יצחק לא כתוב אזכור. למה לא כתוב אזכור? אומרים חז"ל, אתה צריך לזכור את יצחק. יצחק אפרות צבור על גבי המזבח. יצחק אבינו היה קורבן. תפילת המנחה זה תפילה שהוא תיקן. מכל שלושת האבות, האב היחיד שהיה בעצמו קורבן, הוא היה קורבן, זה היה יצחק אבינו. ואצל בורא עולם, התמונה הזאת של יצחק כקורבן, זה כאילו הוא קרב. ועל המזבח בשמיים, אפרו של יצחק צבור. יצחק את עצמו נתן לבורא עולם. זה תפילת המנחה. אדם מרגיש, עשיתי ועשיתי, הוא אומר לבורא עולם, לא עשיתי כלום, הכל אתה בורא עולם. הכל זה אתה, אני כלום, הכל אתה. זה המצב של תפילת מנחה. זה מצב גדול מאוד. החז"ל מביא, רש"י מביא את זה על בהר השם ייראה. מדרש אגדה, בהר השם ייראה כדזו לסלוח לישראל בכל שנה ולהצילה מן הפורענות, כדי שיאמר היום הזה בכל הדורות הבאים. בהר השם ייראה אפרו של יצחק צבור ועומד לכפרה.
יצחק אבינו זה תפילת מנחה. סוף היום. הבן אדם אומר, כל מה שעשיתי, לא אני עשיתי, הכל אתה בורא עולם. הוא מחזיר את הכל לבורא עולם, זה קורבן. קל מאוד לשים לב שישמעאל, ישמעאל זה לא ככה. אצל ישמעאל מה הלשון? ישמעאל, ישמעאל. כי שמע השם אלונייך. ישמעאל הוא לא אחד שנותן את עצמו. כן? את מה שיש לו הוא נותן, לא? ישמעאל זה הייתה תפילה, זה תפילה. ישמעאל זה תפילה. אבל אלונייך, אל חסר. יצחק זה לא תפילה על חסר. יצחק זה את כל מה שיש לו, אומר שלך, בורא עולם. ישמעאל השם עצם שלו, כן? בורא עולם, כשהוא צריך משהו, הוא פונה אליו. אם לנו נדמה שהעולם נברא, שאדם יעשה מה שהוא עושה, והכל ילך לו טוב או לא טוב, אבל כשיש לו קשיים, אז פתאום הוא יזכר שיש בורא לעולם, ואז צריכים להתפלל לבורא עולם. זה טעות חמורה, לא בשביל זה ברא השם את העולם. השם ברא את העולם שגם את מה שאין לו, וגם את מה שיש לו, הכל מעט השם. אדם צריך לזכור, גם מה שיש לי זה השם. לא רק מה שאין לי. אנחנו מה שיש לי, יש לי. טוב, זה שלי כבר. מה שאין לי, השם תעזור לי, אני לא מצליח. זה סוג תפילה של ישמעאל. שמע השם אלונייך. יצחק אבינו? יצחק יודע להחזיר את הכל. אדם, תפילת המנחה, הוא עשה הכל כבר כל היום, הכל הוא מלא כבר, הכיסים מלאים. הוא נעמד בתפילת המנחה ואומר, אתה אלוקים, הכל שלך. הכל שלך. דרש רב אבירה, זמנין, הגמרא אומרת, דרשו את זה משמי של רב, ולפעמים אמר את זה משמו של הרב אסי. מה דכתיב יגדל הילד ויגמל? זה כתוב על יצחק. שיצחק גדל ואברהם עשה משתה. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמל חסדו לזרעו של יצחק. וזה כמה פעמים מופיע בגמרא, זה כמה פעמים מופיע במדרשים. מה שמבטיח לנו את הגאולה, זה אם נבחן, אם אנחנו נהיה נבחנים כזרעו של יצחק. אברהם, יצחק ויעקב, כמובן שלושתם, אבל יצחק במופגן, לזרעו של יצחק. לא ביום שיגמל זה חסדו לזרעו של אברהם, לזרעו של יעקב, לחסדו של יצחק. מה זה הכוונה לחסדו של יצחק? אנחנו, כן, יצחק התקנה הגדולה שלו, תפילת המנחה, התפילה הזאת שהוא תיקן, זה לעמוד מול בורא עולם ולא לבקש על מה שאין לי, או על מה שחסר לי, על מה שכואב לי. לא, את כל מה שיש לי, אני אומר בורא עולם, הכל שלך. הכל מאיתך זה קורבן. משלי אני נותן לבורא עולם. יצחק אבינו עצמו היה קורבן. וזה כתוב שאנחנו נגאל בזכותו של יצחק, כתוב בכמה מקומות, בכמה הקשרים. יצחק, יצחק. צריך לשים לב, יש לנו שתי, כן, אנחנו סביב אותו נושא כל הזמן, כן? שימו לב מה שאנחנו עושים פה עכשיו. יש לנו פה את ישמעאל ואת יצחק. אצל יצחק המידה שלו זה פחד. וישבע יעקב בפחד אביו יצחק. פחד. יראה. מצד שני, המושג ירא שמיים זה אדם שזוכר כל הזמן שיש בורא לעולם. הישמעאלים הם גם כל הזמן, שם אלוקים לא זז להם מהפה, הם כל הזמן אלוקים, אלוקים, אלוקים. הכל זה הוא, הכל, הכל, הכל. זה קרוב אבל שונה. שונה בצורה מהותית. יראה זה פחד. המידה של יצחק זה פחד, זה יראה. מתי האדם מפחד? התחושה הזו של יראה, הפחד, על איזה רקע היא מגיעה? כשבן אדם מרגיש שהקיום שלו מוטל בסכנה. הוא מפחד. וואי, אתה לא אומר, כמעט הלכתי. הוא מפחד. לנו נראה תמיד שיצחק, כן, בדמיון שלנו, זה איזה אחד כזה ככה. לא, יצחק היה אדם שמח. יצחק היה אדם שמח, היה שמח את טוב לב. אבל יראה, פחד, כן. אדם שמרגיש שהקיום שלו זה לא קיום. אצל יצחק כל מה שיש לו וכל מה שהוא, הוא לא נשען על עצמו, אין לו ביטחון עצמי בעצמו. יש לו ביטחון בהשם.
והבוטח בהשם, חסד יסובבנו. זאת אומרת, יצחק, המידה שלו היא כזאת, הוא ירא. אין לו, הוא לא סומך על עצמו בכלום. מי אני, מה אני, משהו בכלל. הוא עולה תמימה, עולה, אין לה בעלים כלום ממנה. כל השם, כל מה שיש לו, זה תפילת המנחה. אדם גמר את היום, ועשה, ועשה, הוא חוזר פשוט הביתה. הוא נעמד לתפילת, הוא חסר להגיש בור עולם, הכל אתה, לא אני כלום, מי אני, שום דבר. זה יצחק. יצחק הוא ירא, זה יראה, זה פחד, הפחד הכי עמוק שיש. הוא לא סומך על עצמו בכלום, מי זה, מה זה בן אדם? מה זה בן אדם? אדם זה שום דבר. אדם זה שום דבר. די פעם היה, כמה פעמים היה לי, פריצת דיסק. אתם יודעים פריצת דיסק, מה זה? זה בין החוליות, יש דיסק, יש כזה כמו ג'לי כזה. חומר שיחה, שהחוליות לא ישתפשפו אחת בשנייה. שמים זה זז טיפה, טיפה. זז טיפה. זה לוחץ על עצב. אין יום, אין לילה. טיפה, טיפה. אין יום, אין לילה. במצב יותר, יותר קיצון, זה משתק איברים. אז צריכים ניתוח חירום. זה יכול, אדם יכול להיות נכה לזה, לצמיתות. מה זה בן אדם? כלום. כמה אנשים, ברגע אחד גמרו. מה זה בן אדם? זה כלום. שום דבר. יצחק הוא תופס נכון את כל העולם. העולם זה, זכון דיברנו בשבועות האחרונים, בדבר השם שמיים נעשו, וברוח תבקו, אבל חדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. הבריאה נבראת כל רגע מחדש. שום דבר, הדברים הכי שנראים לנו קיימים, אין כלום, זה בחסדו של הבורא. יצחק אומר, כשהוא קולט את זה, נופר עליו פחד, מה יהיה? הוא נשען כולו על בורא עולם. זה פחד שגורם להישען על בורא עולם. להישען על בורא עולם, אז הכל טוב. אם בורא עולם יושב על ההגה, אני יכול להירדה מאחורה. אבל אם מוחמד יושב על ההגה, קשה להירדם. בורא עולם, זה האמונה של יצחק, יראה. ואז, הבוטח בהשם חסד יסובבנו, הוא אדם שמח יצחק, לא היה אדם מורמר, אדם קשה, בפחד. לא, בכלל לא. זה שמחה גדולה. כשבן אדם אין לו את יראת השמיים, אין לו, הוא לא רואה בורא עולם. הוא חי את עצמו, ברוך השם, אני על שתי רגליים, ברוך השם, יש לי... ועשר אצבעות, אני... על זה מפריע הפסוק בכללות, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת הלילה ויומם, ולא תאמין בחייך. ביטחון עצמי, עודף ביטחון עצמי, כשאדם לא נותן מקום לבורא עולם, הוא לוקח את העולם מבורא עולם, אומר, זה אני, זה אני, זה אני. לקחת את זה עם בורא עולם, אז בורא עולם התחיל להזיז את הקרקע מתחת הרגליים של הבן אדם. ופחדת, והיו חייך תלויים לך מנגד. ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. היום רופאי משפחה רושמים כדורים, להירדם, להתעורר, חלומות, בירותים. אנשים חיים על כדורים. פחד יומם ולילה. יראת השם תוסיף ימים. אדם שהוא ירא שמיים, זה לא חיים רעים, זה חיים טובים. האנשים האלה מאריכים ימים. ושנות רשעים תקצורנה. אבל מה, הוא חגג. היה מבסוט, הלך כל מקום. תוחלת צדיקים שמחה, ותקוות רשעים טובת. ככה אומר שלמה המלך במשלי. המידה של יצחק זה לא עצבות, חס וחלילה, זה שמחה. אבל זה יראה, זה פחד, פחד יראה. איך אומרים, זה הכי לא מתאים לי, שמחה במקום של פחד. אבל אתם רוצים את זה בצורה ברורה? איך קוראים לאיש הזה שהמידה שלו יראה ופחד? יצחק? זה השם הכי לא מתאים לבן אדם. יצחק? בבשורה שלו אברהם צוחק. מבשרים לשרה, גם שרה צורקת. כשהיא יולדת, ליצני אותו הדור, היו מתלוצצים. צחוקים עשו על זה, בעיתונים היה קריקטורות. אמרו, זה בכלל לא באברהם, זה מאבי מלך. ליצני הדור, בלידה של יצחק. נולד האדם הכי רציני בעולם. אבא שלו צוחק, אברהם נפל על הבא וצחק. פורש בתורה כתוב. על שם, יצחק נקרא יצחק על שם הצחוק של אברהם, לא של שרה. על שרה היה ביקורת על הצחוק. ואת יצחק שרה בקרבה לאמור. כשהוא נולד צחוק, הילד קטן, בן 3, שרה ראתה את בן הגר המצרית מצחק. כל החיים... אבימלך מסתכל, משקיף בחלון, והוא רואה את יצחק מצחק את רבקה.
הצחוק מלווה את יצחק כל הזמן. אבל לא נאמר, זה האיש הכי לא מצחיק שיש. אנחנו אומרים, זה ממש לא צחוק. לא, זה הדבר הכי שמח שיכול להיות בחיים. המידה הזאת של יצחק, זה האדם שאומר, אני כלום, הכל בורא עולם, אז מה יש לי לפחד? בורא עולם. הוא יזריח את השמש, הוא ישקיע אותה אתמול. מה זה בשבילו להשאיר אותי? כלום, זה כלום. ביטחון אדיר, שמחה גדולה. שרה רואה את זה בבית, היא רואה את ישמעאל ואת יצחק ביחד. היא רואה אותם. ותאמר לאברהם, גרש האמה הזו ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. ואומר אלוקים אל אברהם, על ירא בעיניך, על הנער ועל אמתך. כל אשר תאמר עליך שרה שמע בקולה, כי ביצחק יקרא לך זרע. הזרע שלך זה ביצחק, זה לא בישמעאל. הוא מאמין והוא מאמין. הוא מאמין והוא כל הזמן רואה בורא עולם, הוא לא עושה, לא מזיז יד בלי שבורא עולם יסכים עם זה. השני עושה מה שהוא רוצה ואומר שבורא עולם עשה את זה. שניהם בורא עולם, לא זז להם מהפה. אבל יחי ההבדל, הלא קטן. דומה, אבל שונה בצורה מהותית. זה ישמעאל, זה עשיו, זה יצחק. זה הבית של אברהם אבינו. אמונה, אבל שתי צורות. אנחנו אומרים בקריאת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. רש"י בחומש אומר. שמע ישראל, השם שהוא אלוקינו, אתה, שעכשיו הוא אלוקינו, ולא אלוקי עבדי כוכבים, הוא עתיד להיות השם אחד. זה פסוקים בנביאים, שנאמר, כי אז אפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם, ונאמר, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז שמע ישראל, השם אלוקינו, השם שהוא עכשיו ורק אלוקים שלנו, אנחנו יודעים מה זה אמונה באמת. זה רק אלוקינו. לעתיד לבוא, יהיה השם אחד, כולם יבינו את זה. זה כשיבוא המשיח. עד אז, אלוקינו, רק שלנו. וזה אנחנו אומרים בתפילות של ימים נוראים. ככה אנחנו פותחים את כל התפילות של ימים נוראים. הושענא, יום כיפור. אלוקינו ואלוקי אבותינו, מלוך על כל העולם כולו בכבודך. אנחנו מחכים שיבוא, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, שיבוא כבר הגאולה. מלוך על כל העולם כולו בכבודך, וינשא על כל הארץ ביקריך. והופע באדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך. וידע כל פעול, כי אתה פעלתו. דיברנו על זה בשורים הקודמים. ויבין כל יצור, כי אתה יצרתו. ופה עכשיו הפאנץ'. ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה. אנחנו לא היחידים שצועקים בעולם אלוקים. אבל מה שיובחן לעתיד לבוא זה, שאלוקי ישראל, איך שאנחנו ייצגנו את בורא עולם בעולם, או איך שהיינו אמורים לייצג אותו, זה הדבר האמיתי. מלוך על כל העולם. ובסוף שזה, ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך. ומלכותו. המילים בסידור הן מאוד מדויקות. מאוד מדויקות זה. אז בעולם מסתובבים שני בנים של אברהם אבינו. אברהם אבינו צועק אמונה, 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 יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. ושני הבנים שלו צועקים, יש בורא לעולם, יש בורא לעולם. ישמעאל בכל מקום, מרים צריכים וצורח. אפשר לישון, אמר לכם, תראו, מי שגר בירושלים, יש לי קרובים. אי אפשר לישון. ארבע בבוקר, משוגעים, צועקים. מאירים את כולם. הם צועקים, יש אלוקים, יש אלוקים, יש אלוקים. בכל מקום, באירופה, בארצות הברית, איפה שלא, ברחוק, איפה שלא, איפה שאין ישמעאל, יש צריח עם רמקולים. צועקים. נווה. בדבר הבסיסי הזה, באמונה שלהם, אומר הרבם, אין דופי. אמונת הייחוד ממש. כל אבל משם ועלה, הכל משובש. זו אמונה שלוקחת להם את הבחירה. הם עושים מה שהם רוצים, וכולו מן הלאה, הכל ממנו. הכל ממנו, עושה טוב, עושה רע, קרה טוב, קרה רע. גם אם קורא לעצמו רע, אתה מקבל את זה, הכל באלוקים. ככה היה צריך להיות. כל דבר, האמונה בבסיס היא טובה. הפועל יוצא שלה איננה. אבל יראה, המידה של יראה, אין אני, הכל זה בורא עולם. זה התבטלות אליו. היראה זה יראת שמיים. יראה תמיד כן, כשבן אדם מבהילים אותו. וואו, היו דברים קטנים, היינו, זה היה מישהו מתחבא מאחורי הדלת, אני נכנס, וואו, מה קורה לנו באותו רגע? אנחנו מתכווצים. פחד הוא מכווץ, הוא בולם.
יראת שמיים זה אדם שיודע לעצור את עצמו. המידה הכי בולט אצל ישמעאל זה חוסר יכולת לבלום את עצמו. כמו שהמלאך אומר לאגר בבשורה, הוא אומר לה, והוא יהיה פרא אדם. פרא אדם, יצור. כן, אתם יודעים, אמרת שם את זה פעם. חפץ חיים אמר את זה. חפץ חיים לא ראה בחיים שלו ערבי. אבל הוא שאל, מה זה פרא אדם? אדם זה שם עצם, פרא זה תואר. בדרך כלל אומרים שם עצם ואחרי זה תואר. אדם חכם, אדם טיפש. לא אומרים טיפש אדם, חכם אדם. אני צריך לראות לא פרא אדם, אלא אדם פרא. זה חשב לחפץ חיים. אומר החפץ חיים, מכאן רואים מהתורה, שישמעאל, השם עצם שלו זה פרא. התואר שלו זה אדם. הוא נראה בן אדם. הוא אומר, זה פרא. פרא זה הכוונה פרוע. הוא אין לו יכולת בלימה. זה בדיוק ההפך מיצחק. בדיוק ההפך. יצחק הכוח הבלימה הוא אדיר. אדם ירא שמיים לא עושה עבירות. זה מה שצריך, הוא מחושב אצלו. ולא כל הארץ כבודו, לא כבודו, כבודו. אדם כזה, הוא הכל רגוע, הכל מחושב. מי שראה גדולי ישראל אמיתיים, הכל רגוע להם. אין לחץ, אין פחד, אין מורה. זה כל דבר בשקט. אנחנו הורות, צסות. הם לא גרה. יראת שמיים זה כוח בלימה אדיר, כוח שלווה אדירה ושמחה. זה יצחק. ישמעאל זה בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. אתם מבינים לבד שאם אנחנו לא מייצגים את בורא עולם כמו שצריך בפחד יצחק, ביראה של יצחק, ביראה הזאת שרואה את בורא עולם כהכל ואנחנו כלום, אם אנחנו מתחילים להיות אני ואני, מי שיבוא להפחיד אותנו זה יהיה ישמעאל. מי שיבוא לקיים בנו, אתם לא עמידה, אתם לא עמידה שלכם, אתם חייבים להיות יראים, אז יפחידו אותנו. פה מגיעים הפסוקים של התורה, והוא חייך תלויים לך מנגד, ופחד את הלילה ויומם ולא תאמין בחייך. אדם עולה לאוטובוס, עולה איזה בן דוד, אתה מתחיל לרקוד על הכיסא, יש לו שקית, מה הוא מחביא מתחת לחולצה? יאללה, אני יורד. קח אוטובוס הבא. הם לא מפחדים. אנחנו מפחדים. למה אנחנו מפחדים? כי אנחנו לא מפחדים באמת ממי שצריך לפחד. גאולה זה לזרעו של יצחק. מי שיבחן כזרעו של יצחק, את המידה הזו של היראת שמיים, את הפחד, מי שאין לו את זה, בעיה, בעיה. אנחנו נמצאים ערב ערב חודש כסלב. אז לכבוד חודש כסלב, כן, מה שאני אומר לכם עכשיו זה שיעור של רבי משה שפירא, זה לא דברים שלי, כן? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. זה מאוד מעניין ש... שמות החודשים, מה שאנחנו מכירים, זה שמות שעלו מבבל. במקראות אנחנו מוצאים, בנחמיה, בזכריה, מוצאים את כסלב, מוצאים את תבט, גם במגילת אסתר אנחנו מוצאים את חודש תבט, אנחנו מוצאים את חודש אדר, מוצאים את חודש ניסן, מוצאים את חודש סיוון, אבל השמות האלה הם לא שמות יהודיים במקור, זה עלו מבבל, השמות האלה. אבל אנחנו מוצאים שחזל כן דורשים את השמות. שם החודש, עושים איתו משהו. כסלב, קל מאוד לשים לב שבתוך המילה כסלב יש כסל. כסל זה השורש של כסיל. כסיל זה אחד השמות הנרדפים שנראה לנו של טיפשים. טיפש זה כסיל. כן, שלמה המלך המון במשלי ובקהלת מדבר על הכסיל. כסיל, כסיל, כסיל. כסיל. כסיל מופיע גם כן בעוד צורה. כסל. כסלים. כסלים בתורה זה כליות. כליות זה כסל. יש קשר בין הכסיל
לבין הכליות? אם זה אותם אותיות, כנראה שכן. וזה מופיע בעוד ביטוי, מלשון ביטחון, ככה במקראות. הלא יראתך כסלתך. כך אומר איוב, באיוב זה כתוב, אם היראה, יראת שמיים, זה הביטחון שלך, המידה של יצחק. או אם שמתי זהב כסלי. יש אנשים שהם את הביטחון שלהם בכסף. אתם לא צריכים שיהיה לו כסף, הוא מרגיש רגוע. אין לו כסף, הוא בלחץ. זה האדם ששם בזהב כסלו, את הביטחון שלו בכסף. או במשלי, כי השם יהיה בכסליך. השם יהיה, רש"י אומר, במבטחך. השם הוא הביטחון שלך. כסליך זה גם ביטחון. אז כסל זה כליות, כסל זה ביטחון, וכסל זה כסיל. מה זה הערבוב הזה? בלשון הקודש, אם זה האותיות, זה אותו דבר. זה קשור. בן חכם ישמח אב, ובן כסיל תוגת אמו. זה הכסיל הטיפש. החכם הוא משמח, אבל ילד אידיוט זה כאב לב. פגוש דוב שקול באיש, ועל כסיל באיוולתו. עדיף להיפגש עם דוב כועס, ולא להיפגש עם כסיל. כשהוא עושה את האיוולת שלו, למה? מה שזה יהיה? הכסילים זה אסונות מה שהם עושים. ככה אומר שלמה המלך. במשלי. הכסיל, בהבחנה שלו, בשונה מטיפש, טיפש זה אחד שיש לו בעיה פה. כסיל יש לו גם בעיה פה. אבל יש לו עוד בעיה. שזה כבר בעיה בנפש שלו. הוא אידיוט, אבל יש לו ביטחון עצמי בשטויות שלו. אתם מכירים כאלה אנשים? יא, בסדר! הוא צוחק לך. תבוא לו, תגיד, אתה בסדר? הוא מבסוט, טוב לו, חזור, הכל סבבה, חביבי. זה כסיל. הוא אידיוט, הרבה אידיוטים יש כמוהו. אבל יש עוד משהו. בנפש שלו יש לו ביטחון. הכסיל, התוספת שיש לו על טיפש רגיל זה הביטחון העצמי שיש לו. ומכאן המילה ביטחון, זה או ביטחון מישהו לא כסיל, אז בוטח בהשם, חסד יסובבנו. מי שבוטח בעצמו זה טיפש. זה הפסוקים שקראנו. ביטחון לא נכון, ביטחון עצמי, מה אתה כבר פתוח בעצמך? מי אתה בכלל? מה אתה? ולא כל הארץ כבודי. מה אתה? כל טוב לי, כל טוב, תרגיע. זה לא הדרך של יצחק אבין. זה לא הבית שלנו. בית ישראל לא נבנה בצורה הזאת. מי אתה בכלל? הכל בורא עולם, אתה כלום. אתה עובד אצלו. הביטחון העצמי הוא לא נשען על כלום. ביטחון עצמי יכול להיות מי שנשען על בורא עולם, יכול להיות בטוח. אתה נשען על הדבר הנכון. זה ביטחון. כסיל בוטח בעצמו. זה הכסיל. אשרי האדם מפחד תמיד. ככה שלמה המלך אומר במשלי, אשרי אדם מפחד תמיד. אדם שיש לו את המידה הזאת של יצחק, אשריו. הוא מקשה ליבו, אחד שלא, הכל בסדר. יפול ברעה. או חכם ירא ושר מרע, וכסיל מתעבר ובוטח. הכסיל הוא בוטח, במה אתה בוטח? בוטח בעצמו, בשטויות שלו. חכם הוא ירא, הוא מפחד, הוא שר מרע. הכסיל מתעבר ובוטח. הוא בטוח, בטוח בעצמו, הכל טוב לו, מאושר. זה פסוקים במשלי, או עוד פסוק, בוטח בליבו הוא כסיל. מה אתה בוטח? מה אתה רגוע? טיפש. אז הכסיל, כן, יתרון הכסיל על הטיפש. טיפש זה טיפש. אבל הכסיל הוא גם בטוח שהוא מה שהוא עושה, זה הדבר הנכון. יש לו ביטחון. אנחנו מוצאים את זה לכסילים שהם צוחקים. ככל הסירים תחת הסיר, כן שחוק הכסיל. ככה אומר שלמה המלך בקהלת. סירים זה קוצים.
קוצים כשהם נשרפים, הם עושים רעש של פצפוץ. עצים נשרפים הם בשקט. אבל הקוצים, הם נשרפים, הם עושים רעש. טק, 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 כאלה כמו פצפוצים כאלה, טיקטוקים. למה? כי הקוץ אין לו הרבה אש, הוא עושה להבה גדולה, אבל זה עוד רגע נכבה. אז אין לו מה למכור. אז הוא עושה רעש. שופוני. עושה רעש, טיק, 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 טיק. העצים לא צריך לעשות רעש. הוא אומר, זה גחל גחל, הוא בוער. פשוט בוער לאורך זמן. כי כל הסירים תחת הסיר, כן שחוק הכסיל. לכסיל אין מה למכור. הוא אידיוט, אין לו מה למכור, טיפש. אבל מה? הוא מבסוט! שחוק הכסיל, הוא צוחק. אומר שלמה המלך, גם כן בקהלת, לשחוק אמרתי מעולל, ולשמחה מה זה עושה? הוא אומר, אני עובד כל הכסילים, מבסוטים, הולכים צוחקים, מבסוטים. ולשמחה מה זה עושה? מה קורה פה? שואל שלמה המלך, על מה אתם כחוב ספחים? המידה הנכונה זה יראה. יראה אמיתית? התוצאה שלה זה יצחק. זה יצחק, לא עצב, לא נרדם בלילה. ישן טוב. ושנה, הוא סומך על בורא עולם. זה יצחק, צחוק. אבל זה לא הצחוק של הכסיל. אומר שלמה המלך, לשחוק אמרתי מעולל, ולשמחה מה זה עושה? מה אתם מבסוטים כל כך? אם אתם מסתכלים היום על מה שקורה היום, כן, מעבר לכתלים של הבית מדרש, ולדעבונו זה גם נכנס פנימה. ההבל ששולט בעולם זה צחוק, על הכל צוחקים. אדם שהוא טיפה רציני, אומר לו, אל תהיה כבד. אל תהיה כבד. למה לא? קח את החיים באיזי. הכל טוב. זרום. יש כל מיני מילים כאלה. זה שחוק הכסיל. הכסיל למה שמלווה אותו, וזה כל הזמן, זה הצחוק, הצחוק. זה לא הצחוק של יצחק. יצחק זה יראה, הכסיל זה ביטחון, ביטחון עצמי, לא ביטחון בהשם. הזוהר הקדוש אומר, יש י"ב איברים, יש י"ב חודשים, יש, עוד רגע תראו, יש י"ב אותיות, ספר יצירה שמיוחס לאברהם אבינו כתוב, שלוש אימות, יש שלוש אותיות שנקראות אימות, זה א', מ' ושין. יש שבע כפולות, שבע כפולות זה אותיות שמקבלות דגש, בגד כפורת. מה שבשירות דקדוק המורות קראו לזה בגד כפת. אבל אצלנו זה בגד כפורת, זה שבע אותיות שמקבלות דגש, דגושות. ויש י"ב פשוטות, זה מרכיב את ה-22 אותיות א'-ב. י"ב פשוטות זה כנגד י"ב חודשי השנה. זה י"ב גבולה אלכסון. כן, יש הרבה דברים שזה בי"ב, י"ב שעות ביום, י"ב שעות בלילה, 12 חודשים, הכל זה בי"ב, י"ב שבטים. כן, זה הסדר. הכל זה על אותו עיקרון. יושב על רעיון מסוים. דברים עמוקים, אין לנו יד בזה כל כך. אז אחד מהכוחות האלה שנמצאים בתוך הגוף, זה הכליות. על הכליות כתוב שכליות יועצות. אצל אברהם אבינו כתוב שכליותיו היו מלמדות אותו. כליות, שמעת אם הם כליות יועצות. זה כוחות בנפש, לא כוחות בגוף. יש כליות, אנחנו יודעים מה הן עושות בגוף. אבל בנפש, יש כוחות בממד הנפשי של האדם, הכליות, המקום שלהם זה המקום שיועץ. לנו נראה שיועץ זה מי שחכם, הוא יועץ. נכון? מי יכול לייעץ לשני? מי שמבין, אחד דבר או שניים. לא כל אחד יכול לייעץ. אבל אתם תראו שבחיים זה ממש לא ככה, יש אידיוטים מושלמים שמייעצים. אומר לך, לא, אח שלי, צל לפה, זה הכי טוב, תשמע לי, הכי טוב. הוא לא יודע לחבר אחד ועוד אחד. הוא לא יודע קרוא וכתוב האיש. אבל הוא יודע מה טוב בביטחון, מה טוב בכלכלה, הוא יודע הכל. חבל שלא בחור בו להיות ראש ממשלה. הוא יועץ. יועץ. יועץ זה לא חוכמה. יש חכם ויש טיפש. יועץ זה אדם שיש לו את הביטחון לייעץ. עכשיו, זה לא משנה עכשיו מה הוא אומר, או שהוא ייעץ שטויות, או שהוא ייעץ דברים חכמים. זה שאלה מה יש לו לייעץ. אבל הכוח לייעץ, המידה הזו בנפש, זה ביטחון עצמי. הוא בטוח שזה ככה צריך להיות. אומר, תשמע לי, תעשה ככה. אבל תשמע לי, זה. אבל תראה, אתה רוצה לשמוע לי? זה כזה ביטחון כזה. הכליות מייצרות את הביטחון, את הכוח לייעץ.
איך הכליות נקראות בלשון התורה? כסלים. זה הכוח הזה. כוח הביטחון השקרי הזה. מי אמר לך שככה זה? מה אתה שולח אותו לשם? על סמך מה? בדקת? מה אתה מדען? איפה אתה יודע? ביטחון כזה. זה ביטחון של כסיל. אז הכסלים, הכליות, זה אותו שורש. שם נמצא הכוח בנפש המייעץ. היום בעולם, הביטחון העצמי המופרז הזה, שכל אחד שהוא כלום ושום דבר, מרשה לעצמו לדבר גבוהה גבוהה. שחוק הכסיל. זה מה ששולט היום. זה מה ששולט. אם מישהו כבר זה מישהו אחד שמנסה לדבר לעניין טיפה בעומק, חותכים אותו, תן לי את זה במשפט. תן לי את זה בזה. אי אפשר, זה עמוק, אני צריך לדבר על זה. היום הכל חיצוני, הכל... הכסילות הזאת היא מייצרת איזשהו מצג שווא של ביטחון. פלוני לביטחון. זה ייתן ביטחון? שם ישמור. זה ייתן ביטחון. אנחנו נראה להם. זה לא ייתן ביטחון. זה לא יצחק. יצחק דווקא יראה. תראה מהשם, זה ייתן ביטחון. אם אתה תנסה להיות ביטחון עצמי, מר ביטחון עצמי, מר שמראה לכולם מי הוא ומה הוא, זה עצמו יביא, יעורר את ישמעאל לגרום לנו לירא. מה שנראה היום בשפת הרחוב, שזה מה שמייצר ביטחון, זה בדיוק מה שבתורה כתוב, הפוך. על מה הביטחון? אתה בגלות, אבאלי. יצחק לא היה כזה, היראה, הפחד. זה נתן, כשאתה נשען על בורא עולם, זה ייתן לך ביטחון. לא על כוחי ועוצם ידי, מאיפה זה בא הדברים האלה? זה לא השפה של הבית מדרש שלנו. אבל זה חודר. כל זמן מדברים על זה. זה לא מהיהדות מגיע. זה שפה של גויים, זה לא שפה של יהודים. וזה לא משנה אם יהודים כיפה אומרים את זה. זה לא משנה. או אפילו מסכנים. זה לא משנה. זה לא השפה של בית מדרש. זה לא השפה של היהדות שלנו. צריך להיזהר מאוד מזה. מכיוון ששפה כזאת היא מייצרת ביטחון שווא. זה ביטחון, ביטחון של כסיל, של כסילות. הביטחון הזה, הוא יביא את החוזר ביטחון. הוא לא יביא ביטחון. צריך מאוד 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 להיזהר. יש לנו י"ב חודשים בשנה. חודש כסלב, שהוא על שם הכסלים, דומה לכסלים, לכסיל. אתם יודעים איזה אות? יש י"ב פשוטות, וכנגדם חודשי השנה. א' ממשין, שלוש אמות. בגד כפורת, זה עוד שבע אותיות עם דגש. שאר כל האותיות זה י"ב. ה-י"ב האלה הם כנגד כל אות, כנגד חודש בשנה. מה האות של חודש כסלב? האות סמך. כשיש כסלים, זה חייב לייצר ביטחון. אבל ביטחון במה? ביטחון במי? סומך השם, סמך זה סומך. סומך השם לכל הנופלים. וזוקף לכל הכפופים. מי שסומך לנופלים זה השם. הביטחון שלנו לא מסור בידי חייל פלוני או בידי שר ביטחון פלוני או שר לביטחון פנים אלמוני. אוי ואבוי ליפול לזה, אוי ואבוי. זה מעורר את בורא עולם לייצר את הפחד. והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. מי שרוצה לדאוג לביטחון של עם ישראל, כן, לא לצעוק עכשיו ברחובות, ככה יצעק לעצמו. תחזק את היראת שמיים שלך, תתפלל מנחה כמו בן אדם. תפילת מנחה, כל מה שיש לך, תן לבורא עולם, תגיד, זה לא אני, הכל אתה. בוא נראה אותך. תפילת המנחה, הגמרא אומרת, לעולם, אומר רב חלבו, אומר רב הונה, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. צריכים להיזהר במנחה. מנחה, אתם תראו, זה התפילה שאתם הכי לא יודעים מה אתם עושים שם. תמיד חוטפים אותה. לפעמים זה יכול להיות רוב הדרכים, אחד עומד שם, יש פקק, תורר רכב הצד, אחד שם עושה ככה. מנחה. או מאחורי אוטובוסים, או בים, או בבריכה.
עשית מנחה? עשית מנחה? עושים את התפילה הזאת ככה. הגמרא אומרת, אומר רב חל ואומר רב הונא, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. להיזהר דווקא בתפילה הזאת, יותר משחרי יותר מערבית. כך גמרא מזהירה. שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. אליהו משך את הזמן מהבוקר. משך, משך שיגיע מנחה, ואז הוא אמר, ענני השם ענני. חיכה למנחה. פה זה זרעו של יצחק, פה אתה מקבל את הסומך השם לכל הנופלים. אם אתה סומך על השם, אז לכל הנופלים הוא יסמוך אותך. הוא ייתן לך, הוא יזקף אותך, זוקף לכל הקופים. עיני כל אליך יסבירו. לא לממשלה פלונית או לממשלה אלמונית. זה רק האיך. איך הדברים יקרו. אם נהיה זכאים, ישימו גם קוף בראש ממשלה, אנחנו נצליח. אם לא נהיה זכאים, זה לא משנה מי יהיה בראש ממשלה, לא נצליח. אנחנו עיני כל אליך יסבירו. ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשבע לכל חי רצון. זה הסדר. כך אומרים באשרי. זה הפתיחה, זה הפתיח של מנחה. זה הסמך, זה חודש כסלב. האות של חודש כסלב זה האות סמך. סומך השם, ביטחון, כסלים, ביטחון. חודש כסלב זה חודש של לילה. לילה ארוך מאוד. יש פחד, לא טוב. בחודש הזה ניצחו את היוונים. חפי בכסלב. מי לאנשם אליי? מה שמביא? י"ב אנשים. מתתיהו והמשפחה שלו. 12 איש נגד אימפריה. האימפריה היוונית. ניצחו אותם. הם סמכו על השם. זה לא היה... עשרת הגיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, תמיים ביד טהורים, רשעים ביד צדיקים, וזדים ביד עוסקי תורתך. ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. הם ידעו לקשור את הכתר אליו, לא לעצמם. הם לא אמרו צבא קטן וקומפקטי, היה מצביא יהודה המכבי, היה גאון טקטי. זה שטויות, זה אבלים, זה לא ככה. בתפילה אנחנו משהו, אומרים משהו אחר. ולך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. זה נותן סומך השם לכל הנופלים. זה יצחק, זה המידה של יצחק. ישמעאל הוא בדיוק ההפך מזה. ואנחנו צריכים להיזהר שאנחנו בקלות אנחנו מדברים שפה ישמעאלית. עושים מה שרוצים והכל בשם השם עם כיפה על הראש. זה לא אנחנו. זה ישמעאל, זה לא אנחנו. אומר הפרקי דרב לזר, אני קורא לכם את זה בלי להסביר. כי אני לא יודע גם להסביר את זה טוב. אמר בלעם, מ-70 לשונות שברא, פרקי דרב לזר זה רב לזר בן הורקנוס, רב לזר הגדול. אמר בלעם, מ-70 לשונות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, יש לנו 70 עמים, 70 אומות, לכל אומה יש שם, בלשון הקודש. לא שם שמו לאחד מהם אלא לישראל. ישראל. שם אלוקים בשם של עם ישראל. והואיל וישווה הקדוש ברוך הוא שמו של ישמעאל לשמו של ישראל, האומה היחידה שיש להם שם אלוקים בשם שלהם. אין עוד אומה אחרת כזאת. אוי מי יחיה בימיו, שנאמר אוי מי יחיה מסומו כל. מסומו כל מישמעאל, מעולו של ישמעאל. ככה דרושים. רבי ישמעאל אומר, 15 דברים עתידים בני ישראל לעשות בארץ באחרית הימים. רבי ישמעאל היה בזמן החורבן, כשעם ישראל גולה מארצו. והוא אומר, לעתיד לבוא, עם ישראל יחזור לארצו, ו-15 דברים יעשו. ואלו הן, יעמודו הארץ בחבלים. הם משתעבו אותם, אביא, מדדים, מודדים. ויעשו בית הקברות למרבץ צון השפטות. חיתותי שכבי קוראים לזה. ומדדו בהן ומהן על ראשי הערים, וירבה השקר. מכירים את זה? היום, כשיש הפצצות מעזה, אז קוראים לזה טפטופים. להפצצות טפטופים. לנסיגות קוראים פעימות. כבר אין שום קשר בין המילה לבין ה... אני עכשיו לא מדבר עכשיו ימין ושמאל, זה לא משנה, כולם משתמשים ברמאות הזאת. אין, הכל שקר היום, הכל שקר. משובר לך משהו, הכל שקר. ויגנז האמת. האמת, כן, בלשון המשנה בסוטה, תהיה נעדרת. פעם היה אמת, היה שקר, היה רק לבחור. היום זה שקר, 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 שקר.
אתה נוסע באוטו, אתה מזפזה בערוצים, ערוצי קודש, ערוצי חול, כולם שקר. בלבלים את המוח, כולם. אלה מפה, אלה מפה, אלה מפה, אלה מפה, אלה מפה. זה דיבור האמת. תורה, תורה זה דיבור האמת. ויגנז האמת. וירחק חוק מישראל, ומנבא שעם ישראל יתרחק מהתורה. ותרבה אבונות בישראל. שני תולעת כצמר. שני תולעת זה חוטים אדומים, שווים הרבה כסף. צמר זה לבן, זה פשוט. הוא אומר, הפשוט יעשה את עצמו שופוני, כאילו מי יודע מה. ויקמל הנייר והקולמוס. הנייר והקולמוס, זה אומר, אין ערך למילה כתובה, אין ערך לשום דבר, הכל זול, הכל. ויפסל סלע מלכות, ויבנו הערים, הערים החרבות. הוא אומר, כל מה שהוא ראה שהרומאים החריבו, הוא אומר, הכל יבנו. יהיה יפה, בארץ יבנו, יבנו. הוא אומר, לעתיד לבוא. ויפנו הדרכים, ויתאו גינות ופרדסים, ויגדרו פרוצות חומות בית המקדש. הוא אומר, יבנו גם כן את החומות של בית המקדש, יבנו, תסעו לירושלים, ראיתם? יש חומות לבית המקדש, בנו אותם, הערבים. ויבנו בניין בהיכל. איפה שההיכל, יהיה בניין שם. אז אמר לי פעם איזה אחד שהוא מבין במזרחנות, הוא מאוד התפעל כשקראתי את זה. הוא אמר לי, לא כתוב שהם יבנו מסגד, בית, בניין. הוא אמר לי, תראה שם שתי, יש כיפת הזהב וכיפת הכסף. כיפת הזהב זה לא מסגד. מה שהם בנו על אבן השתייה זה לא מסגד. זה בית התכנסות כזה. המסגד זה השני. כיפת הכסף. ויבנו בניין בהיכל. ושני אחים יעמדו עליהם, נשיאין בגופן. לא יודע מה זה אומר. ובימיהן יעמוד צמח בן דוד, שנאמר ביומיהון דמלכה אינון. ועוד היה רבי ישמעאל אומר, שלושה מלחמות של מהומה, עתידין בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים, שנאמר כי מפני חרבות נדדו. הוא מדבר על זה שהמלחמות יהיו עם ישמעאל. בזמן רבי ישמעאל, בזמן כשבית המקדש נחרב, ישמעאלים זה היה נוודים, זה היה בדואים באוהלים, זה לא היה אפילו עם שהיה אפשר להגדיר אותו. מי דיבר עליהם כאיזה אומה, כאיזה משהו בכלל? כלום הם לא היו. היו מסתובבים, זה היה שודדי דרכים זה היה. לא איזה אומה. קשה לראות שהוא מנבא שהם יהיו אומה, שיעשו צרות כאומה. שלוש מלחמות של מהומה עתידין בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים, שנאמר כי מפני חרבות נדדו, ואין חרבות אלא מלחמות, אחת ביער, בערב, מפני חרב נטושה, ואחת בים, מפני קשת דרוכה, ואחת בכרך גדול שהוא כבד משניהם. לא יודע, לא יודע מה זה היום, אם זה היה כבר, אם זה, אני לא יודע. אבל הוא אומר, יהיה משהו עם ישמעאל, אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים. ומשם בן דוד יצמח. ויראה באובדן של אלו ואלו, ומשם יבוא לארץ ישראל, שנאמר, מי זה בא מאדום? אלו ואלו זה אדום וישמעאל. הוא אומר, הפיניש, רוב הצרות שהיה לעם ישראל מאז החורבן ועד היום, רוב ככל, זה היה מאדום, לא מישמעאל. ישמעאלים, איך אומרים, עקצו פה, שם, בסך הכל היה נורא. נורא, אבל לא. היה עשיו, שלא נדע מה שעשה לעם ישראל. שלא נדע. צרות רבות מאוד, עד השואה הארורה. לא אוהבים אותנו, גם היום, לא אוהבים אותנו. גם למי שחושב שהם כבר כן. לא, הם לא אוהבים. אבל, הוא מנבא, אבל אחרי כל העשיו הזה יבוא הישמעאל, הישמעאל יעשה צרות. אוי, מי יחיה מסומו כאל. מעולו של ישמעאל. וישמעאל צועק, ולדאבוננו הוא צועק יותר מאשר איתנו. יש אלוקים, יש אלוקים. מאחרי האש אלוקים הוא עושה מה שהוא רוצה, השם ישמור. אין שום קשר בין המצולם לכתבה. אבל אנחנו צריכים לצעוק את זה, אבל לצעוק את זה נכון. לא לנפח את החזה, אנחנו, לא. ההפך, להצטמצם, יראה של צמצום, הכל אתה בורא עולם. אני עובד אצלך, אני עושה כל מה שאתה אומר, יראת שמיים. זה נותן שלווה, זה נותן ביטחון, זה ייתן הכל, זה נותן הכל. זה התפיסה הנכונה, כן? זה הגר, הגר, היא קורא לה באר רואי, הוא רואה אותי, אני לא רואה אותו. אברהם אבינו עם יצחק בהר המוריה, השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה, רואה ונראה.
אנחנו עובדים את השם. קל מאוד לראות, זה קורה, זה מתגשם לנגד עינינו. ככל שעם ישראל הוא יותר כסיל, יותר כסל, ביטחון עצמי מופרז, שחוק הכסיל, כל הרצפט, הכל יש היום. היום אנשים מחזירים בתשובה, אנשים חוזרים בתשובה עם שטויות. עומדים אנשים, אומרים להם שטויות בדיחות, חוזרים בתשובה. העולם משוגע, העולם משתגע, העולם יצא מהפסים, ירד מהפסים. היום לא צריכים לדבר הרבה עם, היום עם כלום. זה העולם היום. אבל זה עולם של כסילות, זה עולם של חורבן, זה לא עולם... עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה ביום שיגמל חסדו לזרעו של יצחק. יצחק. לשם אנחנו צריכים להתכנס. ליצחקיות הזו. היא חסרה לנו. מאוד. הלוואי ונזכה.